שוב אנו מזמינים אתכם להתכוונן השדה האנרגטי המחבק אתכם. ופשוט בקשו מהשדה להתחזק וחושו. ועוד, פשוט בקשו עוד. והירגעו אל תוכו. אם המוח מאוד עסוק, התמקדו בהזנה לצלילים ולא לפתקות של המוח. וכפי שנאמר כבר בעבר, הפליאדים מעוניינים להציע איזון אנרגטי. זהו פשוט שידור של אנרגיה לכל אחד ואחד מכם באופן אישי, אם תבחרו בזאת. זוהי אנרגיה שתביא את האנרגיות הרבות אליכם, להיערכות הרבה יותר טובה. ככל שתאפשרו, האנרגיות שלכם יערכו בצורה ישרה יותר בכל הרבדים, הפיזי, המנטלי, האסטרלי, כל ההיבטים והאספקטים של העצמי יגיעו להיערכות מושלמת. וכשהאנרגיות מיושרות, גם הגוף בבריאות שלמה ומושלמת. אחת ההתנאיות הגדולות ביותר, אחת המגבלות הגדולות ביותר שהאנושות מחזיקה עדיין יחדיו, היא התפיסה שהריפוי אורך זמן רב, וזה אינו המצב. הריפוי יכול להיות כמעט מיידי. ישנם מרפאים רבים סביב העולם שהציגו זאת, אך עדיין ישנה התנאיה החזקה ביותר באנושות החושבת שלריפוי צריך לקחת זמן רב, מכיוון שאתם חושבים שכך, אז לכן למעשה זה מה שקורה. אבל כבר חווינו גם באמצעות עבודת הסטארגייט אלפי אנשים שגופם הפיזי ישר מחדש ועבר מכאב לחגיגה ושמחה תוך רגעים. זה אינו דבר שצריך להאמין בו, מכיוון שהאמונה אינה משיגה דבר, אלא למעשה אפילו מגבילה אתכם. אז אנו מזמינים אתכם פשוט להיות פתוחים לאפשרות שהאנרגיות הללו אכן יכולות לסייע לכם בדרך כלשהי. הפליאדים מציעים את האיזון הזה, איזון מחדש, הם פשוט סורקים אתכם ובודקים מה ראוי ברגע זה, וזאת תהיה אנרגיה כל כך עדינה. לכן שאפילו לא תחושו בה, לרובכם יהיה איזשהו מושג של האנרגיה המגיעה אליו. וכדי שזה יתרחש, הם צריכים את ההסכמה שלכם, מכיוון שאינם רשאים להתערב, אבל הם יכולים להציע את האנרגיה אם תסכימו. אז אם אתם מעוניינים לחוות באנרגיות הללו המתאזנות, פשוט אמרו בלב, כן, אני רוצה זאת, או משהו דומה. פשוט תנו להם את האישור. אם אתם מעדיפים לא לחוות את החוויה הזו, אז פשוט אמרו, לא תודה, לא בזמן הזה. אם אתם בוחרים שלא לומר דבר, אז הם פשוט יניחו שזה לא תודה. אז פשוט במילים שלכם הגיבו, ואז פשוט הירגעו, אין צורך לעשות דבר. אז פשוט חושו את האנרגיה המתחזקת בחדר. ועכשיו כל אחד ואחד מכם פשוט בקשו מהפליאדים להביא את האנרגיות שלהם באופן מעט חזק יותר לחלל הזה. הם כבר כאן, הם עדיין כאן. פשוט בקשו מהם להביא עוד מהנוכחות שלהם, ממש כאילו שאתם רוצים להביא
את האנרגיות שלהם ממש על קו הזינוק, ניתן לומר. זה פשוט חושו את הנוכחות הזו של הפליאדים. טוב מאוד. והם עומדים להביא את השידורים הללו אליכם. וזה עומד להתחיל ברגע זה. וכפי שאמרנו, אין צורך לעשות דבר, אפילו לא לנסות לחוש את האנרגיות. פשוט ירגעו. האנרגיות מאוד עדינות. לא צריכים להשתמש בפטיש. פשוט ליטוף עדין כמו של נוצה. שידורים הללו ממשיכים. טוב מאוד. וככל שניתן, אפילו אפשרו למוח להירגע. כפי שאמרת בעבר, אם המוח מאוד עסוק, פשוט תקשיבו לצלילים, התמקדו בצלילים. טוב מאוד, וזה ימשיך עוד מספר רגעים. והפליאדים מביאים את השידור הזה לסגירה. כפי שציינו מוקדם יותר, הפליאדים והארקטורים עובדים יחדיו עם הסטארגייט והאנרגיות שלו כדי לסייע לאנשים להיות מודעים לנוכחות הקוונטית שלהם. הם עומדים להציע אנרגיות בעוד מספר רגעים, אך שוב הם מבקשים להסביר לפני כן מעט על כך. העצמי הקוונטי הוא נו תודעת העל שלכם. תמיד היה שם. זה אינו דבר חדש. אתם אינכם קוונטים. אך אינכם באמת מבינים מה זה אומר. אז בואו ניתן לכם מספר דימויים או תפיסות. הבינו את המילים הללו לא בהסבר מדעי, אלא יותר תמונות עבור המוח. כדי לכוון אתכם לכיוון המתאים, כדי שתתחילו להיות מודעים לחלק הזה שהינו הטבע של עצמכם. הסיבה שזה עולה עכשיו בנקודה הזו, האבולוציה של האנושות, אינה מכיוון שאתם מעלים את התדר שלכם לרמה מסוימת שבה תוכלו להתחיל ולהתחבר אל עצמי הקוונטי שלכם, להתחיל לדעת שהוא שם, ואז ייתכן ולתפקד באמצעותו ודרכו. העצמי הקוונטי שלכם לא קיים
קשה מאוד למים ממש להבין זאת. העצמי הקוונטי מתקשר איתכם דרך האינטואיציה שלכם. והדגשנו זאת לאורך שנים, אפשרו מהאינטואיציה שלכם להתבטא, פתחו את האינטואיציה שלכם, וזו הסיבה. ותודעת העל שלכם שתוביל את האנושות להתעוררות מלאה. אלו שאתם קוראים להם המוארים, הם חיו בתודעת העל של עצמם. וזו הסיבה מדוע הם יכלו להתמיר חפצים פיזיים מהאוויר. זו הסיבה שמדוע יכלו להיות ביותר ממקום אחד באותו זמן. הדברים הללו תועדו, אך כמובן זה קשה מאוד למוח לקבל זאת. הטבע הקוונטי שלכם נראה כמעט ניסי לעצמכם ברגע זה, אבל לכולכם יש אותו. וכעת כשהתדר שלכם עולה, תוכלו להתחיל ולחוש בו שוב ולהיות מודעים לו. הפליאדים והארקטורים עומדים ליצור תדר, אנרגיה, שממש תתחיל לרטוט ולהעלות את האנרגיות של העצמי הקוונטי שלכם. ומכיוון שזה אינו הגוף הפיזי שלכם, ייתכן שתרגישו או שלא בתחושות שונות. זהו פשוט מבחן קטן לרבים מכם. אתם צריכים לחוות את הניסוי הזה מספר פעמים כדי שתוכלו למעשה לחוש בקיומו, לדעת במוח מבלי בחוויה אינו בעל ערך רב. וכשתתחילו לחוות זאת, תמצאו שהיכולות שלכם ליצור, לברוא, פשוט משתנות. כולכם בוראים, אתם בוראים את החיים שלכם רגע רגע. כשאתם מתחילים לברוא דרך העצמי הקוונטי שלכם, בתודעת העל של עצמכם, היכולת שלכם לברוא תהיה שונה באופן עצום. האנרגיות לא יעברו יותר דרך התבניות, הרגשות המגבילות, ולכן תוכלו ליצור בצורה מאוד יפה וטהורה. ובכן, הפליאדים והארקטורים פשוט התחילו לשדר את התדר הזה שיגביר את האנרגיה של העצמי הקוונטי שלכם, של תודעת העל שלכם. ואז תתחילו לחוש בהיבט הזה של עצמכם שלא הייתם מודעים לו. ושוב, אין צורך לעשות דבר. אז יחדיו הפליאדים והארקטורים מתחילים לשלוח את השידור הזה כעת. פשוט תירגעו, אין צורך לנסות ולחוש. הניסיון מייצר מתח מסוים בתוככם. אין צורך לעשות דבר. הבינו שמכיוון שהעצמי הקוונטי אינו מחובר באופן ישיר לגוף הפיזי, ייתכן שלא תחושו דבר באופן ישיר, אבל פשוט היו מאוד דרוכים. ייתכן שתהיה תחושה קלה או מעורפלת, משהו. ושוב, אל תנסו לחוש זאת. פשוט תרגעו אל תוך הרכות. ושוב, עוד מספר רגעים. טוב מאוד. טוב מאוד.
מתחילים לאט ובעדינות לחתום את השידור הזה. בעוד רגע הם יתחילו בשידור אחר, חדש, עם תדר שונה. שוב, מה שנדרש הוא רק להירגע. לאפשר למוח להיות רגוע ככל שניתן. אבל אפילו אל תשקיעו מאמץ בלהעט את המוח. הפליאדים והארקטורים מתחילים שנית את השידור. העצמי הקוונטי שלכם ברגע זה. נוכחים עוד מספר רגעים. טוב מאוד, הם מביאים את השידור הזה לחתימה. הבינו, האנושות אינה יכולה להמשיך ולהתפתח עוד הרבה, בזמן שהיא עדיין ממשיכה לסמוך על המיינד. האינטואיציה היא המפתח להתפתחות האנושית. התקדמתם ככל שיכולתם להסתמכות על המוח, פשוט הבינו שאותה תודעת על, היכולת האינטואיטיבית, הם אלו שיביאו אתכם למציאות מופלאה של עצמכם. זה הזמן. זה הזמן להכיר את עצמכם. ייתכן וכל אחד מכם מרגיש מוגבל באופן שבו הוא חי את חייו ברגע זה. ואתם יודעים שם, עמוק פנימה, יודעים זאת, אתם חשים זאת בפנים, וזוהי הדרך לגשת לאותו מקום, דרך הטבע הקוונטי, דרך תודעת העל. זה הזמן. ובכן אהובים, אנו אוהבים אתכם ומברכים אתכם, אנו מכבדים אתכם. נדבר איתכם שנית, בקרוב מאוד.
פשוט לאט ובעדינות חזרו חזרה אל החדר.